שלום לכל מי שרואה את הוידאו, הנה לוח הפעילות שהייתי רוצה, אם אפשר שתקנו כזה להלחן או משהו דומה בעברית. הגודל כמו שאתם רואים לא גדול מדי. על הלוח הזה יש ABC, מספרים, יש עליו לוח קטן לתצוגה וכל מיני קטגוריות אם נצליח להתמקד, כמו למשל מוזיקה, לעקוב אחריי וכו'. נדליק את המכשיר. Welcome. Let's play. Pick an activity. צריך לבחור, Letter order. למשל, בוא נבחר Music Library, Letter match. אפשר ללחוץ, Music library. ואז יש כזה עט אופטי שמחובר, ואפשר ללחוץ, למשל, מספר 5, זה החביב של ההלחנה. זה מתאים לכל מיני רמות. למשל יש follow me, תעקוב אחריי, יש גם חיבור, חיסוד, דברים כאלו. Follow the steps. Your turn. Your turn. וכולי. אז זה הרעיון. אתם רואים העובי לא עבה מדי, ואז זה משהו דומה כזה. זהו, אני אשמח מאוד אם יש משהו דומה שאפשר לקנות להלחנה בארץ. תודה רבה, כל טוב.